ציונה, איזה יופי של כדור הוא נותן זנה, ונשאר אצלו, עוד ניסיון לקלוע, וגם מצליח, טליב זנה עם שתי נקודות ראשונות הערב. וויאט, כולן גוד, לוקח זריקה, פנוי וצולף, יפה מאוד, תגיד טוב שעובד. ביתרון, לקטומים, עדיון 6, יאנג מנסה בין שניים, לא מספיק טוב, גולן גוט לוקח, הנה באה מסירה, קדיר נגד נסטרנקו, ושם את זה עם שתיים, גם ילך אל הקו, אלישי קדיר במהלך נהדר, בראון, זנה, וקואן קוק, סל ועבירה, ליבינגסטון, וקואן קוק לוקח שלושה, בום, יש לו את זו יד. הנה באה החטיפה של נס ציון הזה, טוב, טל דן הולך עד הסוף, דן ושם שתיים, טל דן, פסק זמן מיידי של נהריה, נכון? עכשיו זה טל דן, מסירה טובה, פיצ'ון! ופנים שתיים. טיפו בושה. זיו. ושוב גרי בראון חוטף, ושם בפנים שתיים קלות. תשומת הלב של נהריה, טוב. ניסיון לשלוש, איזה סל גולן גוד. חליף וואט, מסירה גדולה, זנה עם הדן. 22-8 ברבע הזה. זנה, סל ועבירה גם הוא. איזה יופי, טליב זנה. לבראון, 6 שניות, 5 שניות, דקואן קוק רואה את השעון, לא רואה שעון, צריך לזרוק, עכשיו הוא עושה את זה, ושם סל גדול, דקואן קוק עם הבאזר.